if you will find that it's moi, oh, it is mine. Don't even bother calling me, I won't take no responsibility. נוח יותר, שירות call for you. במקום שתמתין על הקו לנציג שירות, נחזור אליך מיד כשיגיע תורך, כדי שיהיה לך יותר נוח. פרטים באתר אורנג', אורנג', שירות ברמה שלא הכרת.